טוב, שלום לכל משתתפי הכנס הג'אגלינג הישראלי. אני עומר, אני רכז הקהילה בכנס, ואחד הדברים שהייתי רוצה לבקש את עזרתכם זה בלהכין כדורי ג'אגלינג שהם מורכבים מאורז, משקיות ניילון, פשוטות כאלה של סלוויץ', ומבלונים פשוטים. שאותם כדורי ג'אגלינג שתעזרו לנו להכין, אנחנו נחלק לקבוצות המתארחות שיבואו לכנס. כל שנה אנחנו מארחים, כבר מספר רב של שנים, אנחנו מארחים קבוצות מכל מיני מגזרים, מכל מיני אוכלוסיות, בין אם זה על הילדים, נוער ובוגרים, על הרצף האוטיסטי, בין אם זה מגופים של חינוך מיוחד, מפנימיות, יש לנו חבר'ה עם תסמונת דאון שביקרו אותנו, ילדי עובדים זרים, משפחות וילדים מכפרים פלסטינאים, באמת מכל הקשת. ועכשיו בואו נראה מה אנחנו עושים כדי להכין לנו כדור ג'אגלינג מגניב. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים כוס פלסטיק רגילה, ואנחנו נמלא בערך חצי כוס, אולי טיפה יותר, משהו כזה, אפשר קצת פחות, כזה דבר. זה צריך להיות בערך, הייתי אומר 90-100 גרם למי ששוקל, אבל לא חייבים לשקול, כל עוד הכדורים שמכינים הם באותו גודל, זה יוצא יחסית בסדר. מה שאני אעשה עכשיו, אני אקח שקית של סנדוויץ', אכלתי את הסנדוויץ' קודם, אז נשארה לי השקית, אנחנו מאמינים בלמחזר, ואז אני אשים את כל האורז בפנים, ודאג שהאורז יהיה בפינה של השקית. רואים? עכשיו מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את השקית ואנחנו תופסים אותה כמה שיותר קרוב לאורז. ככה, אתם רואים איפה האצבע שלי? אנחנו ממש דואגים שלא יהיה אוויר בשקית. זה יעזור לנו אחר כך לשמור על הכדור שהוא לא יארץ. מה שאנחנו עושים עכשיו זה עושים ליפוף כדי להוציא עוד אוויר, ליפוף, אתם רואים? ככה יש ליפוף, ואז אנחנו עושים קשר, קשר פשוט, קשר פשוט, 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 ואנחנו מנסים גם להוריד את הקשר כלפי מטה, ככה שיהיה עוד פחות אוויר. מה שאנחנו עושים עם שארית השקית, עם הזנב של השקית, זה לעטוף את השקית עם האורז בחזרה, ואז מגיע הקטע הכיפי, שזה לעטוף את השקית הזאת עם בלונים. הדרך הכי נוחה, מה שאני גיליתי, זה להכניס אצבעות לפתח של בלון. ככה, אתם רואים את האצבעות שלי? אני יכול לפתוח את זה ממש, ואז בעזרת היד השנייה אני יכול להכניס את שתי אצבעות, את הזרת ואת האצבע שיעזרו לי להחזיק, ואני מותח את הבלון ודוחף את האורז פנימה. הנה ככה זה נראה, וככה זה נראה מכיוונכם, מכל הצדדים, נדגבן. ועכשיו אנחנו יכולים להכניס שקית ואת הבלון. עכשיו מה שקורה זה שיש לנו צד אחד שהוא פתוח. איך הגענו למצב הזה? בעצם מה שעשינו בשלב מוקדם יותר זה לקחנו בלון והורדנו לו את הצוואר, גזרנו פשוט עם מספריים את הצבא, ואז מה שקורה אחר כך, יש לנו כאן אוסף של צברים כאלה שאפשר לשמור לכל מיני דברים אחר כך שאפשר לעשות, ויש לנו אוסף של בלונים שאנחנו נראה אין להם ראש, אין להם, סליחה, אין להם את הצבא. ואז אני לוקח עוד בלון. כדי להכין כדור ג'אגלינג אנחנו צריכים שניים או עדיף אפילו שלושה בלונים, ואנחנו נלביש כדי לחסות את השקית מהצד השני. ותראו איזה יופי, כבר יש לי כאן כדור שהוא ממש נוח, אפשר לשחק איתו, אפשר לזרוק אותו. אני אקח עוד צבע רק כדי, הבלון מה שהוא עושה הוא שומר גם, הוא נותן צורה עגולה, אתם ראיתם קודם הצורה הייתה פחות עגולה, וגם הוא שומר על השקית ככה שהיא לא תיקרע והיא תחזיק ככה הרבה זמן. אז עוד פעם, באותה טכניקה, פותחים עם שתי אצבעות, שלוש אצבעות של יד אחת, ועם הזרת
קמיצה של אצבע נוספת ודוחפים. ואז יש לי כדור ג'אגלינג. מה שהייתי שמח אם אתם תעשו, ותכינו עוד הרבה כדורים כאלה, כמה שאתם יכולים רק לעשות, ותביאו אתכם בחזרה לכנס. ואז יש לי המון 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 כדורי ג'אגלינג. תודה רבה, יום טוב.